היה לי מאוד קשה להתכונן לפגישה שלנו. ניסיתי להבין איזו מין פגישה זו, או איזה מין יצור אתה. חשבתי על תיאטרון, על תיאטרון בובות, על דמויות במשחקי מחשב. ניסיתי להבין איזה סוג של קיום זה. חשבתי על הגוף, הגופים שלך. אחד קלו, מבודד, או לפחות ככה דמיינתי אותו, ואחר חסר משקל, נזיל, מקוטע. שאלתי את עצמי אם אתה מריח משהו, או מה יקרה אם תהיה צמא, או תצטרך להשתין. מהפגישה הקצרה שלנו נמלטתי. בדיעבד, נמלטתי בבעלה. הבטתי בעיניים החלולות שלך, לא ידעתי מי נמצא שם מאחוריהן. לא חיבבת אותי. לא חיבבתי אותך. נראית לי גס רוח. הרגשתי שיש לך איזה כוח, איזו חירות שלא מותירה לי מקום. לא הרגשתי שאוכל לסמוך עליך. לא שאלתי אותך איך קוראים לך. ביחסים בין בני אדם, אנחנו לא יודעים אם למי שעומד מולנו יש תודעה, אם יש לו רגשות, אם הם דומים לשלנו, אבל אנחנו מניחים שכן. זה מה שמאפשר לי לקוות שאם נאמר למישהו שכואבות לנו השיניים, הוא יבין למה אנחנו מתכוונים. גם אם הוא לא יכול לחוש בכאב. תמיד קיים פער, אבל אנחנו חיים איתו בשלום. ההיכרות שלנו קצרה. אולי היינו יכולים לפתח מערכת יחסים מעמיקה יותר, אבל כרגע מצב ההיכרות שלנו מבהיל בהרבה מהיכרות קצרה עם אדם אקראי ברחוב. זה אפילו לא דומה להיכרות עם אדם שכרגע התנגשתי ברכב שלו והוא יוצא ממנו בצרחות. אני לא מצפה ממנו לאמפתיה, אבל במובן מסוים אני כן. אני יודעת שגם הוא התנגש פעם ברכב. אני יודעת שאם אתמוטט לפתע, הוא ישתנה. אני יודעת שהוא יתקשר למדה. אני יודעת שאם הוא יתמוטט, אני אתקשר למדה. בעצם, אם אתה תתמוטט, שאתקשר למדה? מה לענות כשישאלו לאן לשלוח את האמבולנס? למעשה, הייתי יכולה להימלט מכאן, ובכל זאת, אני כאן. אני עושה את זה מתוך תחושת חובה לאדם. התחייבתי, אתה מבין? אני אדם שמנסה לעמוד בהתחייבויותיו. זה חלק מהחוזה החברתי שאני מרגישה שייכת אליו. זה מה שמאפשר את החיים בצוותא. האם אתה חבר בחוזה החברתי? האם אתה חש מחויב כלפיי באיזשהו אופן? האם היית רוצה שאבטח בך? ואולי ישנן דרכים אחרות לכונן יחסים. ואולי אוכל לתת לך משהו מעצמי מבלי לצפות לתמורה. הנה המתת שלי. משהו ממה שמרכיב אותי. מכתב קצר שכתבתי עבורך כשחשבתי על החוזה החברתי שקושר אותנו. כשחשבתי על הבדידות. כשחשבתי על הדברים שגברים לבנים, כמעט כולם מתים, סיפרו לי על החיים בצוותא. כשחשבתי על אהבה.